מצטער, זה רק אני. מה זה כבר לקפוץ ככה מרוב פחד שיגלו אותי? טוב, תקשיבי, אנחנו בדרך לפתור את זה. עשיתי את כל הצגה. אתה מדהים. התהפכה לי הבטן זה 10 פעמים. אני לא יכול לחכות לרגע שאני אגיד ליובל בדיוק מה אני חושב עליה ועל התכמונים שלה. מי יודע, אולי זה יחזיר גם את יובל של פעם. ואם זה יקרה, אתה תוכל לחזור אליה? לא. שתי סיבות. אחת, אני לא יכול להוציא מהראש את יובל החדשה. שתיים, כי... איתי, אני... אני אותך. אבל כנראה לקח לי קצת זמן להבין את זה. קצת מוזר, אבל מרגיש כאילו אנחנו מוקדים ביובל. אין לו מושג מה קורה לה מתחת לאף. טוב, אולי קצת מגיע לה.